ולא כל יום יש לי על הקו, גם עיתונאי וגם חוקר מוסיקה, דודי פטימר, אני אומר את שם משפחה נכון, דודי? כן, שלום אליקו, יקר. שלום, ערב טוב, וברוך הבא לבית שלנו, לערב ים תיכוני. סימסת לי היום והחלטתי שאתה עולה על הקו בשידור, ונסיים בכבוד אחרון למי בשידור חי. נכון, לאלי קניאל, זכרונו לברכה. זמר ומוזיקאי שהלך לעולמו אמש בגיל 89. הוא אחראי לקלאסיקות גדולות, גם ים תיכוניות וגם ישראליות כמובן, הכל זה ישראלי. אין לי אהבה ואלנה של שימי תבורי למשל. יש עיר שנועם קניאל, הבן שלו, ילד הפלא משנות ה-70, אתה זוכר, בואי גלי, בואי גלי. הוא ושעת פרידה, ששימי רון שר ואייל גולן חידש מתישהו. תגיד, אז קודם כל, פעם ראשונה שאנחנו משוחחים, איך בכלל הגיעה אהבה כל כך גדולה למוסיקה כל כך ישנה? תשמע, אני אוהב את כל סוגי המוזיקה, אבל המוזיקה הישנה זה השורשים שלנו. זה פחות, זה גם אהבה כמובן, אבל זה יותר מתוך רצון לשמר ולתעד את האמנים, את האנשים שיסדו לנו את הפסקול, שעל הבסיס שלו אנחנו שומעים את המוזיקה הנפלאה שהיום גם. לגמרי. אני מסכים איתך לגמרי בעניין הזה. אז תשמע, מה תרצה להגיד לזכרו? מה תרצה שמאזינים? תראה, אני רוצה להגיד שאלי קניאל, מלבד שהוא היה מוזיקאי מוכשר, הוא היה גם אדם נפלא, והוא ואשתו אביבה, גם בגיל 89, עד לפני חודש, כל שבוע דאגו ללכת לבית החולים איכילוב, לנגן על הפסנתר שם בלובי ובהתנדבות, כדי לשמח עוברים ושווים. הרצון שלו היה שישמיעו את השירים שלו, שיזכרו אותו ואת פועלו, ואני ממש מודה לך על הבמה שאתה נותן לחלוק לו כבוד אחרון. זה לא מובן מאליו. תשמע, אני חושב שכל מה שקורה במוסיקה שלנו ראוי וכדאי שלא תמיד הכל יכול להיות כאן בערב ים תיכוני. נכון. אבל שסימסת לי, הבנתי מיד שבבוקר אנחנו נשוחח ואחרי זה נעשה את זה גם בשידור חי. אז אתה תמשיך לחקור ולכתוב ולהביא לנו דברים שאולי ביום יום היד שלנו לא מגיעה כדי לחפור מספיק עמוק, ואתה עושה את זה בצורה יפה. אנחנו על המחשב שלנו, את האמת שביקשתי מהעורך המוזיקלי בתוכנית לצרוב לי את שעת פרידה אלנה ואתן לי אהבה, אבל לא תמיד, אני שם את זה בקומפוס, ומשום מה תמיד שעופר ויינשטיין צורב לי משהו, אני מגיע לתוכנית, וזה אף פעם לא מנגן. אתה צריך פטיפון, אליקו, אתה חייב פטיפון. ננסה רגע. זה משהו, לא יודע, משום מה זה אמור להיות שעת פרידה, אבל זה לא. לא יודע, בקיצור, משהו פה קרה פה, וזה לא מנגן לי בכלל, אבל על המחשב יש לי את נועם קניאל, אני אתן לך את הזכות לבחור את ה... אחרון, יש את אמא שלי, ואז נרקוד, ובואי גלי. יש לך את יש עיר? יש, מה? יש עיר, יש שם? בוא נראה, יש עיר, זה מה ששמו פה על המחשב. לא, יש את אז נרקוד, אמא שלי. אז בוא נשים את גלי, זה שיר הכי מוכר של נועם קניאל. אז הנה, בבקשה. בשבילך ספיישל, דודי פטימר, שיהיה לנו ערב נפלא וטוב. ערב נפלא, אליקו, תודה רבה לך. שנתעסק פה רק בשמחות ובחיים טובים. אמן, אמן, אמן. להתראות. טוב, עד כאן להיום, חברים.